אכפת לך? זה היה ככה, אנחנו היינו בגמרת, ופתאום אנחנו הגענו מלסלו נדמה לי, הגענו לבוכבת, קיבלנו אוכל ל3 ימים. מקם היה אוכל, לחם אחת מרובע כזה, של קילו, 4 אנשים, כן. כן, ומרגרינה אחת של 200 גרם ל20 איש. זה מחולק ככה. עכשיו, נשארנו בדרך תקועים, לא יכולנו לא קדימה, לא אחורה, קיטרו אותנו. לא יכולנו, אז נשארנו בדרך, לא היה מה לאכול. קודם אכלנו את כל העשבים מה שהיו שם. הקינו את כל עשב טוב, כל עשב מה שלא טוב. זה היה מין מחנה? אתה מדבר על איזה... הוא לא, זה היה בטרנספורט שהביא אותנו למקום שני, ולא יכולנו להגיע לשם, קיטרו אותנו הרוסים, ואנחנו נשארנו תקועים בלי אוכל. בתוך מחנה מסוים? לא. מה זה טרנספורט כאילו? טרנספורט שלקחו אותך לרגון ממקום אחד למקום השני. הבנתי, ואז זה כאילו במקום נטוש כזה, חיכיתם לא, משהו. עמדנו שם, לא חיכינו. היינו צריכים לעבור, קיטרו אותנו הרוסים, ואף אחד לא יכולנו לזוז יותר. יפה. שם תקועים בדרך. אז קודם היינו אוכלים את העשבים, וידע לכל עשב הכי טוב. הכי טוב אני זוכר כמו היום, יש עשב כזה שאתה נלקה בו, הוא דוקר. כן. וזה היה הכי טוב, למה זה מתקתק. ואת המים לקח מהנוזל שם בחוץ לעשייה כזה בורות כאלה, זרשו שם את המים, וזה בישלנו אותם, אחר כך הייתה... אתם ידעתם שהרוסים שמקטרים אתכם יכולים להיות המצילים שלכם? ידעת את זה? או שלא ידעתם? הם לא ידעו. הם לא היו המצילים? הם לא היו. למשל באושוויץ הם עמדו 3 שבועות, 50 קילומטר מאושוויץ לא זזו. טוב, זה משהו אחר. טוב, בואו נמשיך להתקדם לסיפור הזה שאמרת לי שאתה רוצה לספר לי על זה לא, אני אגיד לכם מה קרה. בקיצור, היה איתנו רוסים ביחד, רוסים של קוראים לו רביני פלני, שוהים חיילים רוסים איתנו. והם, אנשים התחילו למות, התחילו לקבל שולים והתהפכו ומתו. הם התחילו לאכול את האנשים. הם התחילו לאכול בעצמם? נו, מה חשבת? הם אכלו את האנשים, הם האחרים, הרוסים האלה, השבויים, מה? אלה שמתו, הם כבר חתכו אותם ובישלו אותם. פשוט מאוד, זה פשוט מאוד. מה זה, חתכו את הבשר שלהם, צועות? כן, כבר מה לאכול גם על בשר, שהאור נדבק לעצם. תראה, מה זה 17 יום בלי אוכל? רק עשף? אין לך בשר כמעט. אין לך בשר, לא, זה הכל נדבק. כן. אור נדבק שם. בקיצור, אז ראיתם את זה וגם אתם נאלצתם לאכול? גם אתה נאלצת לאכול את זה. מי זה? אני פרוטקציונר? לא, אבל גם אתה, אז אתה... כולם אכלו. מה שהיה, לא משנה מה, היו תופסים מי שלא יהיה. עכשיו, בשביל זה אני לא יכול לראות אם בן אדם זורק אוכל. ולקחת דוגמאות. אתה יודע מה זה 16 יום בלי אוכל? אני שקלתי בגיל 17 18, משהו כזה, 23 קילו. והמשכת ללכת. לא הלכנו, נפלנו יותר גדול כמו פה. והיינו תופסים אחת את השני, ופתאום ביא אוכל, חזקנו אחת בשני שאחת יחזיק, אחת יחזיק את הקיר, ואחת יחזיק את השני, ככה היינו הולכים. טוב, זה סיפורים סרטים, אבל לא... תודה לך על הסיפור המעניין הזה. אני מעביר את זה, נעלה את זה כבר לאיזשהו אתר, ושספר את לא, אבל אני אגיד לכם משהו. תראה מה שנגדר עשתה לי. אני כבר נגדה גדולה. אז הביאו לי להרצות ביום השני, לפעמים להרצה על זה, הביאו לי להרצות